שלום לכם וערב טוב, היום נרשמה עלייה קלה בטמפרטורות, התחממות נוספת תירשם מחר, זה לא שבסופו של דבר יהיה מאוד מאוד חם, אבל כן יהיה חם הרגיל, כי בעצם הטמפרטורות הממוצעות לתקופה הזאת הן קצת פחות מהקיץ, והטמפרטורות שתהיה לנו בימים הקרובים יותר מזכירות לנו את הקיץ. אז אנחנו כן מדברים על עלייה בטמפרטורות והתחממות, אבל לא משהו דרמטי מדי. בואו נראה מה צפוי לנו הלילה ומחר. הלילה 19 מעלות בערים, גם בלילות מרגישים עלייה מאוד קלה בטמפרטורות. מחר 29 מעלות בערים, 30 לאורך מישור חוף. ההתחממות מורגשת בעיקר בפנים הארץ ובערים, בשפלה 32 מעלות עם מצפינים ומדרימים. אז מחר בצפת אנחנו עם 28 מעלות, בקצרין 32, אילת מחר עם 36 מעלות, והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. מחר עלייה קלה בטמפרטורות, יום שישי כבר יעשה חם הרגיל, שזה בערך בסביבות 30-31 מעלות, גם בערים וגם בחוף. שבת ירידה מאוד קלה בטמפרטורות, מה שיוביל אותנו למה שצפוי מחר בעצם. ראשון ירידה קלה נוסף בטמפרטורות, ואז אפילו הטמפרטורות תהיינה נמוכות מהרגיל לעונה. וביום שני שוב התחממות קלה, אז יש לנו איזשהו זיגזג, אבל לא מאוד דרמטי לימים הקרובים, ובסוף השבוע יהיה מעט חם מהרגיל. עד כאן, שיהיה ערב שקט.